Haftorah for Shabbat that falls on Rosh Chodesh. From Isaiah, Yeshayahu. Ko amar Adonai, Hashamayim kisi, v'haaretz adom raglai, eze vayit, asher tivnu li, v'eze makom menuchati, v'et kol eile yadi asata, v'yu kol eile no'um Adonai, v'el ze abit, el ani unechei ruach, וחרד על דברי, שוחד השור, מכה איש, זווה יחסה, עורף כלב, מעלה מנחה דם חזיר, מזכיר לבונה, מברך אבן, גם הימה בחרו בדרכיהם ושיקוציהם נפשם חפצה. גם אני אבחר בתעלוליהם ומגורותם אביא להם. יען קראתי ואין עונה, דיברתי ולא שמעו ויעשו הרע בעיניי, ובאשר לא חפצתי בחרו. שימו דבר אדוני החרדים אל דברו, אמרו אחיכם שונאיכם מנדיכם למען שמי יכבד אדוני ונראה בשמחתכם והם יבושו. קול שעון מאיר קום מהיכל, כל אדוני משלם גמול לאויביו. בטרם תחיל ילדה, בטרם יבוא חבל, לאו המליטה זכר. מי שמע כזאת, מי ראה כאלה, היוכל ארץ ביום אחד, אם יוולד גוי פעם אחת. כי חלה גם ילדה ציון את בניה, אני אשפיר ולא הוליד, יאמר אדוני, אם אני המוליד ועצרתי, אמר אלוהיך. שמחו את ירושלים וגילו וכל אוהביה, שישו איתה ומסוס כל המתאבלים עליה, למען תנקו שפתם משעות תנחומיה, למען תמוצו והתענקתם מזיז כבודה. כי כה אמר אדוני, הנני נוטה אליה כנהר שלום, וכנחל שוטף כבוד גויים, וינקתם עצת ינשאו והברכיים תשעשעו. כי איש אשר עמו
תנחמנו, כן אנוכי, אנחם חרם ובירושלים, תנוחמו, וריתם, ושעש לבכם, ועצמותיכם, קדשת יפרחנה. ונודע יד אדוני את עבדיו, וזעם את אויביו, כי הידי אדוני באש יבוא, וחשוף מרכבותיו, להשיב בחימה אפו, וגערתו בלהבי אש. כי באש אדוני נשפט, ובחרבו את כל בשר, ורבו חללי אדוני, המתקדשים והמטהרים, אל הגנות אחר אחת בתווך, אוכלי בשר החזיר, והשקץ והאכבר יחדיו יסופו נאום אדוני ואנוכי מעשיהם ומחשבותיהם בא לקבץ את כל הגויים הלשונות ובאו וראו את כבודי ושמתי בהם אות, ושילחתי מהם פליטים אל הגויים, תשיש פול ולוד, מושכי קשת, תובל ויוון, האיים הרחוקים, אשר לא שמעו את שמי, ולא ראו את כבודי, והגידו את כבודי בגויים, והביאו את כל אחיכם מכל הגויים, מנחה לאדוני, בסוסים וברכב, ובצבים ובפרדים, ובכרכרות על הקודשי ירושלים, אמר אדוני, כאשר יביאו בני ישראל את המנחה, בכלי טהור בית אדוני, גם וגם מהם כך, לכהנים ללוויים, אמר, אדוני, כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה עומדים לפניי, נום אדוני, כן יעמוד זרעכם בשמכם. והיה מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר אדוני, ויצאו וראו בפגרי האנשים, הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות, וישרם לא תכבה, והיו דיראון לכל בשר, והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר, להשתחוות לבניי, אמר אדוני.
And that is the Haftorah, when Shabbat and Rosh Chodesh coincide. Chodesh Tov and Shabbat Shalom.